חברים, תודה רבה לכם. אנחנו נמשיך הלאה. אני רוצה להזמין את אחד האנשים הכי מצחיקים שתראו כאן הערב, ובכלל, קבלו ממחיאות כפיים סוערות ואהבה ופרגון את איתמר רסטה פדאל! עצרו הכל, עצרו הכל. יש לכם מישהו, באמת, לא פחות טוב. לא, לא, הוא גם מצחיק והוא גם רוסי. קיבלו את גיורא זינגר. כפיים לקרין, היא מוצצת עם שיניים, שתדעו לכם.